That's dumb. That's dumb, סתם. סתם הבן שלי נהרג. סתם כל כך הרבה חיילים נהרגו. סתם. על כלום. לא על הגנה על הבית. לא. הם לא הגנו על הבית. מה בעצם רצו? לכבוש את לבנון? מה רצו שם עם כל זה? הצבא הגדול והחזק והנהדר? מה? על סתם. ממש על סתם. עשר שנים של מלחמת אזרחים מחזרית בלבנון מגיעות לקיצן עם חתימתו של הסכם בעיר טייף שבסעודיה. جوهر اتفاق الطائف تقرر ان لبنان لجميع اللبنانيين وتقرر ان هذا الوطن هو بالتساوي بين جميع ابناء. ההסכם מבטל את זכויות היתר שניתנו לעדה הנוצרית ומפרק את כל המיליציות הלוחמות מנשקן מלבד אחת, חיזבאללה. All my life I stayed in the south of Lebanon. Of course, when I was 16, I was supposed to marry my cousin. That was like my nightmare. That was my complete, utter nightmare. I want to go to Beirut. All the stories I've heard about Beirut, the beautiful beaches, the nightlife, the lights, none of that was there. It was a damaged city. It was a destroyed city. And then I realized that I know much about Hezbollah and the Shia community. So I started to write about Hezbollah. Of course, Hezbollah was not happy about that. A Shia and a woman is writing, criticizing them. מאז שנות ה-80, נלחמים פעילי הארגון השיעי חיזבאללה בחיילי צה"ל וצד"ל, הפרוסים לאורך רצועת הביטחון. כל שנה נהרגים חיילים ישראלים בדרום לבנון, בידי אויב נחוש שהופך יעיל ומתוחכם יותר. עם תחילת שנות ה-90, ישראל תגלה נשק חדש המופנה כלפיה, קטלני לא פחות, המצלמה. בוקר אחד אני שומע בקשר התרגשות נוראית, מתקשר לממפה, אני אומר לו, מה קורה? הוא אומר לי, הרגנו שני מחבלים, וכדאי שתבוא הנה כי אתה צריך לתת לי הרבה תשובות. אנחנו רצים, ואיך שאני מגיע לשם הוא מתנפל עליי, והוא אומר לי, הרגתי בחורה. איך אתה רוצה שאני אחיה עם זה עכשיו? ממש תפס אותי בכוח, אני חשבתי שהוא הולך להרביץ לי. אמרתי לו, תירגע, תסביר לי מה קרה. הוא אומר לי, אנחנו שוכבים, פתאום מתוך השיחים יוצאים שלושה בחורים, שניים עם נשק, בחורה לבושה כולה אדום, החזיקה ביד אקדח. ירינו, אני רץ, אני רואה שלבחורה הייתה מצלמה ביד. אנחנו מבינים שאוקיי, הם עלו גם בדרגה בתחכום שלהם ובהבנה של מה שהם עושים, להוציא את זה החוצה. אלה התמונות שמפיץ היום חיזבאללה, את ההתקפה על מוצב צדה ליד הכפר חדתה. מוצב צבא דרום לבנון בסוג'וד אתמול בבוקר. כשחיזבאללה תקפו מוצב צה"ל בבופור. זו ההתקפה אתמול על מוצב קרקור בגזרה הבאה. מוצב רותם. מוצב רזלה. מוצב צדל בקאוקבל. זוהי מלחמה מסוג חדש, מלחמת תודעה. וחיזבאללה מבין את חשיבותה לפני כולם. הוא מתעד את התקפותיו,
ואת ניסיונותיו להשתלט על מוצבים של צהל וצדל, אפילו למספר דקות. מספיק זמן כדי להניף את דגלו על המוצב ולצלם. ישראל מבינה באיחור את השינוי שעובר האויב שעומד מולה, ומשלמת על כך מחיר יקר. לאט לאט המצב השתנה בדרום לבנון. לדעתי, הגורמים המרכזיים שהשפיעו על השינוי היה הפגיעה באבס מוסאווי. המזכיר הכללי של חיזבאללה, אבס מוסאווי, היה כהן דת שיעי נערץ, ושימש כמנהיגו הרוחני של הארגון בתחילת שנות ה-90. כל מי שמכיר את האסלאם, בטח את האסלאם הרדיקלי, לפגוע באוטוריטה הדתית העליונה ביום שישי, כשהוא בא לבקר משפחות שכולו, והוא עם המשפחה שלו. זה עקף פרשת המים שאחריו התחילה פעילות אינטנסיבית, בעיקרה של השיעים של חיזבאללה, בכל מחיר כנגד אזור הביטחון ומדינת ישראל. נקמת חיזבאללה בישראל יוצאת מלבנון ופוגעת בה בצידו השני של העולם. כחודש לאחר חיסולו של מוסאווי, מחבל מתאבד מפוצץ מכונית תופת לשגרירות הישראלית בבונוס איירס. שנתיים לאחר מכן, מחבל מתאבד נוסף פוצץ את בניין הקהילה היהודית בבונוס איירס. אולם לחיסול של מוסאווי יש השלכות נוספות. לאחר מותו, מנהיג אחר תופס את מקומו, והוא יהיה הדמות הדומיננטית ביותר בלבנון בשנים הבאות. אכזרי יותר, קריזמטי, מתוחכם ובעל קשרים הדוקים עם סוריה ואיראן. When I was a journalist in Lebanon, I interviewed some Hezbollah guys. I interviewed every politician, almost. Nasrallah has a great combination of personal charisma and leadership elements. He knows how to address the people the way, as if he's one of them, but at the same time, he's the sacred. And this is why they adore him for that. They love him personally. حزب الله الحزب الإسلامي الشيعي الإمامي الاثنى عشري نصرالله هو شوفخ حزبالله من ارجون تيرور لجوف צבאי ופוליטי ومشتمش بايמות מול ישראל כדי להציג את כוחו בלבנון يهود الصهاينة القتلة المتوحشين العنصريين الذين ارتكبوا كل هذه المجازر المهولة بحق شعب فلسطين وشعوب امتنا מאבקם הלאומי של הפלסטינים הוא מנצל כנכס תקשורתי לגיוס האומה הערבית. אולם הפלסטינים פונים דווקא לערוץ הידברות עם ישראל. ולאחר עשרות שנים של מאבק מזוין חסר תוחלת, ערפאת ואנשיו שגורשו מלבנון חוזרים לשטחי יהודה, שומרון ועזה. בגולני, באותה תקופה שאני שירתי, היה אווירה כזאת של זמר מזרחים. שמעו אצלנו פסקול מזרחי, אם זה היה שריף, ככל שהיה יותר מזרחי, יותר ערבי, היה יותר טוב. זה גולני, זה ההבדל בינינו לבין הצנחנים. לא שאני מזרחי, אני אשכנזי. פולני מלידה משני ההורים. אני גם אהבתי להקות באופן אישי, להקות, אהבתי את ACDC, יש להם שיר מטורף, שעוד רגע אנחנו מתפוצצים, Hear Me Explode. תמיד חשבתי, אמרתי, וואלה, שעשיתי את הפתיחות סירים, לפעמים חשבתי על השיר ההזוי הזה, אמרתי, וואלה, זה הפסקול שלי באופן אישי. היה לי גם תפקיד מאוד מאוד מפוקפק של להיות סורק טיילים. בעצם המטרה של הסורק טיילים הרשמית הייתה לזהות הטייל, רק בזה אתה מתעסק, כדי הפחד העיקרי בלבנון. והיה לזה מטרה פחות רשמית, עצובה, שאם אתה עולה על הטייל, אתה עדיין הולך 30-40 מטר לפני הכוח, ואז רק אתה והגשש במרכאות הולכים. הרב
בחורף מתחיל בהליכה מאוד מאוד ארוכה בחושך מוחלט. אתה הולך עם מדים, עם שכפץ קרמי, אפוד, פקל, כסדה, אתה מאוד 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 כבד. ויש לך עוד פקל של חרמונית, כי ברגע שאתה מגיע למערב, אתה אמור להתפשט, ללבוש את החרמונית, כדי שלא תגיע להיפותרמיה. הלכנו הליכות של מספר קילומטרים, אתה מדשדש בבוץ, אתה הולך, אתה פשוט שוקע. אתה מגיע למערב, שבנו שם, אתה כולך מלא בוץ. מלא, אתה שוקע בבוץ. היה לי עשרות קילוגרמים. עכשיו, איך אני קם בכלל? איך אני מסתער? לאן? איך אני שומר על אישור קו? איך אני דואג, דבר ראשון, זה שאני יורה לזה על חיזבאללה, איך אני בכלל דואג שאני לא יירה בחבר שלי? או איך אני דואג שלא יירו בי? שתיים וחצי מתחילת השנה, וכבר ספר צה"ל 5 חיילים הרוגים בלבנון ויותר מ-20 פצועים. צה"ל מאיים להגיב, אבל כולם יודעים שזו התשה. לא יהיו כאן ניצחון או הכרעה. אני חייב להגיד שזה לא טמטום ולא שרלטנות ההישארות בלבנון. אלא מה? תמיד יותר קל לחזור למצב הקיים, שבו האי-וודאות היא קטנה. התרגלנו. פעם בחודש או פעם בשלושה שבועות יש 2-3 הרוגים. אנחנו יודעים לספוג 15-20 הרוגים בשנה, התרגלנו לזה. מצב חדש. מי יודע מה יהיה? ישראל מסובכת במלחמה ללא תכלית. אכזרית ומדממת. שנה לאחר שנסראללה מקבל לידיו את הנהגת חיזבאללה, מוכפל מספר החללים של צה"ל בלבנון ומגיע ל-26 הרוגים בשנה. כל הפצצה של יעדי חיזבאללה גוררת ירי קטיושות אל יישובי הגליל. כך זה נראה כבר 6 ימים ללא הפוגה. חיילי סוללה א' של תותחי 155 מילימטרים סוחבים פגזים במשקל 50 קילוגרם כל אחד. ביולי 93, בהנהגתו של יצחק רבין, יוצאת ישראל למבצע דין וחשבון, ובמשך 7 ימים מפגיזה את כפרי דרום לבנון, מתוכם פועלים כוחות חיזבאללה נגד יישובי הגליל. חיזבאללה הוא הראשון שמתייצב, לשקם את ההרס שזרעה ישראל, ומעמדו כמגן האוכלוסייה רק מתחזק. 7 חיילי צה"ל נהרגו, 2 נפצעו בהתפוצצות מטעני צה"ל שהטמינו מחבלים של חיזבאללה, ואלה שמותיהם של 6 מן ההרוגים. סמל ראשון אסף יחזקאל טננבוים, בן 21 מרחובות. סמל ראשון אר יחיאל וידל, בן 20. סמל ראשון צחי דלי מטבריה, בן 20. סמל ראשון אסף אבני. סמל ראשון גולן חדן. מיום ליום, המחיר של הישיבה שלנו בתוך דרום לבנון מאמיר לגבהים לא סבירים בפגיעה בחיילי צה"ל, ששם כדי כביכול למנוע את אותו ירי תלול מסלול. בפועל, וככל שהזמן עובר, זה הופך להיות יותר חד, זה כמעט הפוך, כי השהייה שלך בתוך השטח יוצרת חיכוך, החיכוך הוא יוצר ירי, שמטבע הדברים הוא לא מידתי, יש לנו עוצמה אינסופית כמעט להפעיל. אז הירי הזה גורם לפגיעה באזרחים לבנונים לא מעורבים, והגוף שמולך, קרי חיזבאללה, או גם בשמות אחרים שזה עוד נקרא, הוא יצר איזה מאזן. פגעת לי באזרחים, אתה מקבל קטיושה של קריית שמונה.
ריח חריף של אבק שריפה עולה מחדר הביטחון בבית בקריית שמונה. טיל קטיושה חדר אליו דרך קיר בטון מזוין. אז נופל לי הסימון, נופלת לי משקולת על הראש, על הגוף. אני פתאום מבין שאולי כל מה שאנחנו עושים פה בשנים האחרונות עם מאות הרוגים הוא לא הדבר הנכון. אם יש סימני שאלה לגבי השהייה של צה"ל בלבנון, הם נאמרים בשקט, בחדרי חדרים, לא לשידור. איבדנו מאות בחורים בשנים אחרי המלחמה, את לא חושב שנהרגו אחרי המלחמה. בשנים של החזקה כאילו בלבנון, החזקה שנועדה כאילו למנוע את הקטיושות מלהגיע. ברגע שמדובר באיזה דבר שנראה כמו איזה דשדוש במטרות פוליטיות שנויות במחלוקת, יש בעיה לציבור, זה מה שקרה לנו בעצם בלבנון, זה מה שקורה עכשיו. כל זה זה off the record, זה לא חלק מה. אין ברירה, אומרים לציבור הישראלי, והוא מהנהן. הטלת ספק משולה לבגידה. רק טרגדיה לאומית איומה תוכל לערער מציאות של 15 שנים ומאות הרוגים. דובר צה"ל מוסר לפני דקות אחדות שני מסוקים של צה"ל בדרך לפעילות מבצעית בלבנון התנגשו והתרסקו. מפכ"ל המשטרה כבר אישר שיש עשרות הרוגים באסון הכבד. מחזה נורא. מסוק מפורק, חלקו תלוי על העצים, חלקו על הרצפה, ולמטה ערימות בשר. ממש ככה. נורא. זה האסון הלאומי הכבד ביותר שקרה לצה"ל מעודו. יש בתאונה כ-70 הרוגים, ואנחנו עוסקים בפינוי ובזיהוי, ונעשה ככל יכולתנו במהירות האפשרית להודיע ולעשות כל מה שצריך. עוזר לי הכל. תשמע, כשאני מדבר איתך, אני רואה את הפרצופים. אני רואה את הפרצופים. נמאס לי, פשוט נמאס לי. זה בער בי כל כך הרבה. כל שנה נהרגים כך וכך חיילים. שאלנו בשביל מה? אם זה היה בשביל להגן על הבית, אתה מקבל את זה. אבל הם נהרגו בלבנון. אסון המסוקים היה סיאו של רצף פיגועים ואסונות בדרום לבנון. והוא מטלטל את התודעה הציבורית בישראל. קבוצת אמהות שקולות לחיילים שנהרגו בלבנון החלה לארגן מחאה חריפה ולקרוא ליציאה חד צדדית מיידית מלבנון. לראשונה, השהות בלבנון עולה לדיון ציבורי. ארגון חדש של אמהות שקולות מקיים משמרת ליד ביתו של נשיא המדינה. היום נפגשו נציגות הארגון עם שר הביטחון יצחק מרדכי בלשכתו בתל אביב, וכך אמרו בתום הפגישה. במילה בוטה, מנצלות את השכול שלנו כדי שבאמת הדרג המדיני לא כל כך ייתן דין וחשבון לנו, כמו שייתן דין וחשבון לעם, מה הוא עושה בקשר ללבנון. זה היה פה לפתוח את העיניים, להדליק איזה אור גדול על העניין, זה בלי תכלית. אתם הרסתם מהדינה הזאת. אתם צריכים לעבור למדבר. אתם הרסתם במדינה. אתם למטבח ואנחנו למשפחה. הלכו הביתה, חבל שלא... שלא איבדתם עוד ילדים, מה אתם יושבות כאן וצועקים על זה? מפקדי צה"ל מימי מלחמת לבנון יושבים כעת כשרים בממשלה. לאחר שנים של התעלמות, הם נאלצים לדון כעת בדרישת האימהות לצאת מלבנון. מערכת הבחירות של שנת 99 נסובה סביב מלחמת לבנון, הנמשכת מאז 1982, וסופה אינו נראה באופק. מהיום הראשון שנבחרתי לראש ממשלה
אני מחפש דרך להוציא את ישראל מלבנון. ישראל מוכנה להוציא את כוחותיה מדרום לבנון. להוציא את הבחורים תוך שנה. אני מוכן לצאת מלבנון, אני רוצה לצאת מלבנון, אבל רק ואך ורק. בהסכם, ולהבטיח את הביטחון בצפון. ובלבד שממשלת לבנון תיסע באחריות ותפרוס את כוחותיה בדרום לבנון. כשאהוד ברק נבחר לראשות הממשלה, הוא חוזר על הבטחתו להשיג הסכם מדיני שיאפשר לצהל לצאת מלבנון תוך שנה. מי ייתן ויעלה בידינו תוך שנה לשים קץ לסכסוך בלבנון. אולם המציאות בלבנון לא ממתינה להחלטות והסכמות. כשמועד היציאה מתקרב, האיום בנטישת ישראל מפורר את צבא דרום לבנון. חיילים ששיתפו פעולה עם ישראל פושטים מדים ובורחים ממשפחותיהם כדי להציל את חייהם. בלגן במדינת ישראל פה, זה עושה בלגן פה באנשים. אנחנו יש לנו קשר עם ישראל יותר מהקשר את המדינת לבנון. חיילי צדל נוטשים את המוצבים, וחיילי חיזבאללה ממהרים לתפוס כל מוצב שננטש, והפעם הם שמתקבלים באורז ובקריאות שמחה. ראש הממשלה ברק רוצה עוד זמן, אבל בצהל דוחקים כעת לצאת במהירות, כדי לחסוך בחיי אדם ולהימנע מהסתבכות מול תושבי הדרום וחיזבאללה. זה התחיל אתמול בלילה. גם בשעות האחרונות אנחנו שומעים דיווחים על תנועה של מסעיות של צהל שמוציאות ציוד כבד ממוצבים של צהל בגזרה המערבית. בפועל אנחנו מדברים על תחילתו של המהלך. הפקודה מגיעה בליל ה-24 במאי. בתוך שעות אחדות עוזבים כוחות צהל מאחוריהם מוצבים, עמדות, בני בריתה מצדל, ב-18 שנות לחימה עקובה מדם, ונסוגים מבלי שנורתה יריעה אחת, אל מעבר לגדר הגבול הבינלאומי. התחילה ביולי 1982, מבחינתנו הסתיימה במאי 2000 עם הנסיגה. כל הטעויות שנעשו בנסיגה הזאת, אהוד ברק קיבל את מקומו בגן עדן. זה שצהל סוף סוף סיים את מה שהתחלנו ב-82, תודה לאל. שמחתי מאוד. חבל שזה היה כל כך מאוחר, זה היה צריך להיות הרבה קודם. אני באתי לחפש את הטנקיסטים שחזרו מריחן. אני באתי לחפש את היאלי שלי. אני הייתי בטוחה שהנה הוא. יצאו מריחן והם יביאו לי אותו. אני לא מצאתי אותו שם, אני לא שמעתי אותו צועק. אמא, יצאתי היום מלבנון. ולא יכולתי... לא יכולתי לחבק אותו. כל כך הייתי זקוקה שהוא... שיחזור אליי היום ויחבק אותי ויגיד, אמא, אני הרי הבטחתי לך. לשמור עלייך. הנה, חזרתי, באתי לשמור עלייך. באתי ל... הוא לא חזר. לא האמנו. אף אחד לא האמין. אף אחד לא האמין ששותפים 30 שנה, פתאום אתה עוזב והולך? איך זה? כתף על כתף היינו. יושנים באותו מקום. אם היה איזו התקלות, היינו גם אנחנו קופצים לחיילים של צהל. יש דם בינינו, ויש דם אנחנו ביחד, ביחד, ביחד. אם היה, אני נפצעתי, שמו לי דם, מאיפה הדם לקחו? מה, יש דם. שיתוף פעולה של למעלה מ-20 שנים בין ישראל וצדל הסתיים בין לילה. חיילי צדל ובני משפחותיהם עמדו בפני דילמה. בחירה בין הרע והרע יותר.
בריחה לישראל היא יציאה לגלות, ואובדן מוחלט של בתיהם ורכושם. אולם הישארות בלבנון עלולה להוות גזר דין מוות, עבורם ועבור משפחותיהם. אלה אנשי צדל הראשונים שאנחנו יכולים להראות שהסגירו את עצמם לידי החיזבאללה לקראת העמדה לדין, אחרים כאמור בעיקר הקצונה. קיבלנו במכשיר קשר, חבר'ה, על הישראל, אנחנו חוזרים, זהו. לקחתי האישה והילד, היה לי ילד בן שנה וחצי. ישראל לא חשבה שיבוא 10,000, 15,000 בן אדם. חשבו איזה 2,000, 3,000, 5,000. אז פתחו השערים להולכי רגל, לא לרכבים. חניתי האוטו ולכיוון השער, עם הילדים. ומשם זהו, והתנתקנו. יו עם נתמנה אסלדנה, נדפן הדמעה. שביב ראחה. שיש לי דפי הנדל בחוקם בורק. אני בדחקי על הסטי. ודלנا معه كمان نحن اللبنانيه نحن ما مشينا معه كنت نجي نقعد بنهريه او بكريات شمونه لانه بدي عيش بكرامتي بارضي تاريخ جدودي انا بدي انزل على المقبره اقرا الفتحه لبي ولامي ولجدي ولعائلتي יש הרבה אנשים נשארו תמיד אני אומר להם חברי הבן אדם שוכח מה הוא עשה אבל האחרים לא שוכחים לך אם הייתי יודע שאני נשאר שם וישאר חי, אולי הייתי נשאר שם. אבל מה שאני עשיתי מגיל 13 עד 37 שנים, אתה יודע מה זה 37 שנים? אני, מה לא עשיתי בחיים שלי? הכל עשיתי. הכל. הנסיגה הישראלית היוותה הישג אדיר עבור חיזבאללה. ארגון גרילה קטן גרם לצבא החזק באזור לסגת בחסות הלילה. יום למחרת הנסיגה עמד נסראללה בבינג'בל ונסע נאום ניצחון ששודר בשידור ישיר בישראל וברחבי העולם הערבי. אقول לכם יא שעבנא פי פלסטין ان اسرائيل هذه التي تملك اسلحه نوويه واقوى سلاح جو في المنطقه والله هي اوهن من بيت العنكبوت That was the peak moment for Hezbollah where Hezbollah enjoyed a lot of support not only from the Shia community but also from all of the Lebanese and from the Arabs not just governments, people. It was really like Nasrallah was the hero of all heroes. Of course, it was great that the Israelis withdrew from Lebanon. They should withdraw from Lebanon. The main issue is that the Israelis are out. There are no longer any occupation in Lebanon. Hezbollah should surrender their arms to the Lebanese state and become a political party like the rest of the parties. But of course, that didn't happen. And that was the moment when everybody started to realize that resistance and the occupation and the whole thing was not really the objective of Hezbollah. It was beyond Lebanon. מעמדו של נסראללה בלבנון ותמיכתה של סוריה קוראים את החברה הלבנונית בין שני כתבים. תומכי העצמאות הלבנונית מול תומכי חיזבאללה וסוריה. נשיא המדינה, אמיל לחוד, הוא תומך נלהב של נשיא סוריה, חאפז אל-אסד. ביוני 2000, בזמן שיחת טלפון בין השניים, אסד נפטר. חאפז אל-אסד, whatever else he may have been, and he was many things, he was never less than a strategic thinker. And a brilliant one. I mean, he got us, both in Israel and the United States, to do his dirty work against the Palestinians. He was brilliant. Bashar had not been groomed for the leadership. He struck me as completely rigid in his thinking. So the notion that, unlike Hafez, he had been exposed to Western society, that unlike Hafez, he could turn on a computer, that did not make him a small L liberal. We had several lengthy conversations, just the two of us. And I came out of them with the feeling that
It was not going to get better under Bashar al-Assad. It was going to get worse. מול אמיל אחוד, הנשיא הפרו-סורי, ניצב ראש הממשלה רפיק אל-חרירי, הפוליטיקאי העשיר והמשפיע ביותר בלבנון. הוא השקיע וגם הרוויח מיליונים בשיקומה של המדינה הארוסה. I believe we have to open the economy as much as we can and try to make Lebanon as a commercial center and financial center for the Middle East. כראש ממשלה, חרירי הוביל את הקו האנטי-סורי וקרא לצבא סוריה לעזוב את לבנון. ב-2005, חרירי נרצח בשיטה הלבנונית הקלאסית, פיצוץ מכונית תופת. Immediately everybody accused the Syrian regime. The government and the security apparatus in Lebanon back then was controlled by the Syrian regime. Nobody knew back then that Hezbollah was involved. Hezbollah killed Hariri. I mean, you have 8 cell phones on the day he was killed that are tracking from his house to parliament to where he was killed on the Corniche. You're running an algorithm through millions of phone calls, and these 8 cell phones are following Hariri. Those 8 cell phones were tracked back to members of Hezbollah. You looked at the forensics, and they are as solid as the forensics of the Japanese attacking Pearl Harbor in 41. Now, you can tell me the Japanese didn't attack Pearl Harbor in 41, but goddammit, you better come up with some real evidence. Yeah, they killed him. It was a horrible moment for Lebanon. It was like nobody knew what was going to happen afterwards. But it was also an opportunity that people used. Streets and created what is called today independence intifada, the Cedar Revolution, whatever you want to call it. It was a beautiful moment. שרשרת הפגנות חוצת עדות סחפה את המדינה. המפגינים קראו לחקור את הרצח של חרירי ודרשו מסוריה להוציא את 14,000 חייליה ולהפסיק להתערב בענייני הפנימיים של לבנון. ההפגנות נמשכו שבועות וזכו לתמיכה בינלאומית נרחבת, ובאפריל 2005 הכוחות הסורים האחרונים נאלצו לסגת מלבנון. I remember I went to the Mortar Square and I was pregnant, and I remember like everybody started drinking champagne at one point and I couldn't. It was a magical moment. 2005 was a magical moment. לראשונה מזה 20 שנה, לבנון עמדה ללא נוכחות של צבא זר בשטחה. אולם לא לזמן רב. Assad, il a soutenu l'Iran pour la création de Hezbollah au Liban. Mais l'Iran, il veut le départ d'Assad du Liban. Donc, ce scénario iranien, il a bien pris ses fruits. D'abord, le régime syrien est bien accusé de l'assassinat de Hariri. C'est pas les Iraniens, c'est Assad et le Hezbollah. Suite de l'assassinat de Hariri, l'armée d'Assad, elle était dégagée du Liban. Donc, qui a remplacé? C'est le Hezbollah. Donc, c'est l'Iran. Iran is a regional power. It can project and sustain force beyond its borders and win. They would use organizations like Hezbollah as a way to project power. Highly, highly effective, obviously. La politique iranienne, c'est comme un cancer. Ça commence doucement. Ou comme un poison dans un verre de lait. Ils sont sympathiques, gentils, etc. Mais ils sont en train écrasés en dessous de vous. Doucement, doucement. Ils vous montrent un vrai tapis
Oh, regarde ce tapis persan, magnifique, bien séduisant, bien fait à la main, etc. Mais en réalité, il vous montre le faux tapis. Le vrai tapis, il est en train de faire une top secrète doucement. איראן פועלת בשקט ובסבלנות, בדרכה להפוך למעצמה החזקה במזרח התיכון. ולחיזבאללה יש תפקיד מרכזי בתוכניותיה. אולם נסראללה, שרוצה לבצר את מעמדו בלבנון באמצעות המאבק עם ישראל, צועד צעד אחד רחוק מדי. ב-12 ליולי המזכיר הצבאי נכנס ומעביר לי פתק. ובפתק כתוב שהייתה תקרית בגבול הצפון ושככל הנראה נחטפו שני חיילים. תחנת הטלוויזיה של חיזבאללה אל-מנאר מדווחת כי חטפו בגבול הצפון שני חיילים ישראלים. שני החיילים נחטפו הבוקר בחסות הפגזה של חיזבאללה בקטיושות. זה לא יכול להיות שאויבינו יחשבו שכל אחד יכול לקום בבוקר ולחטוף חיילי צה"ל. ולכן היה ברור באותו יום שתצטרך להיות תגובה. אנחנו יוצאים באותו לילה למבצע מרהיב. היה לנו מודיעין מופלא. זה היה מה שאנחנו קוראים ליל הפאג'רים. זה אותם טילים מכוונים לישראל, שלנו יש את המודיעין איפה הם נמצאים. ולמחרת כבר באמת הושגה הרתעה, והמסר של אל תתעסקו איתנו. אנחנו רוצים להחזיר את השקט לגבול הצפון, אבל יותר מכל, אנחנו רוצים לתבוע מממשלת לבנון לקחת אחריות על הנעשה משטחה כלפי מדינת ישראל. כמו במלחמת לבנון הראשונה, ההנהגה הישראלית צועדת למלחמה עם מטרות לא ברות השגה. אפשר לומר שגם היום חיפה העיר במלחמה, מאז שעות הבוקר כ-20 רקטות נחתו על העיר חיפה. בתגובה לתקיפות חיל האוויר, חיזבאללה משגר מאות רקטות על ישראל. הרקטות שמגיעות עד חיפה מבריחות מיליוני תושבים למקלטים ומשתקות את צפון המדינה. ישראל ממשיכה בהפגזות ומגיעה עד מעוזו של חיזבאללה ברובע הדחיה שבבירות. Israeli strategic doctrine was very simple. You will not outcrazy us. We will actually blow up every apartment in the southern suburbs of Beirut. And you will condemn us, and you will call it for Geneva and the Hague and the World Criminal Court. You will call all those things, but have no illusions. You will not outcrazy us. Lebanon is the responsible, and Lebanon is the consequence of its actions. If we had stopped after 48 hours, it would have been a little more expensive. אבל את הקטישה, את חיסול הדחיה, שזה היה מרכז הכוח של החיזבאללה וסמל העוצמה השלטונית שלהם בלבנון, זה לקח זמן לעשות. Yeah, 2006 was horrible. Everyone in my family was in the south, and it was impossible to talk to them at one point. Because my town was being bombed on a daily basis. Everybody was upset. Like, I didn't know anyone who was actually cheering for Hezbollah except their own supporters, of course. For me, it was not my war. It was a war between Israel and Iran on my land. And for me, I was very upset and very frustrated, and I just didn't want this to happen. You know, like, it's none of your business. You know, this is Lebanon, fuck off, right? Like, the Iranians wanted to send a message to Israel. This is not where you send the message. So this really upset me.
כשאנחנו יוצאים לכל המלחמה הזאת, אני רואה את ההתלהבות מסביב, ואני הולכת עם טונה על הראש. אני זוכרת את עצמי הולכת, עושה הליכה, ואנשים עוברים לידי ומסמנים כזה ווי, ואיזה מין התלהבות של סוף סוף אנחנו ככה מחזירים לעצמנו איזה גאווה לאומית וביטחון. מוכרחים לטפל בזה בצורה הרסנית, להרוס אותם לגמרי. לבירות, לבתים שלהם, שיפרו שם את השלווה, לדמשק, לאסד שם. ואני אומרת, לאיפה כל הדבר הזה הולך? איך הדבר הזה הולך להסתיים? כמאה רקטות ביום נוחתות על יישובי צפון ישראל. וביום השמיני ללחימה, ישראל מכניסה כוחות קרקע לדרום לבנון. שוב חוזרות התמונות המוכרות של טנקים ישראלים נוסעים בדרכים לבנוניות. בוגרי מלחמת לבנון הראשונה שולחים הפעם את בניהם למקומות שהם עזבו לפני 24 שנים, למרון הרס ולבינג'בל. היה שמחה מאוד גדולה בפלוגה. שרים, זה, אתה רואה את הברק בעיניים של אנשים, אתה רואה את השמחה, את החיוכים, משהו שבאמת היינו דורכים עליו, חיכינו. כמובן שאחרי המלחמה היינו 180 מעלות מזה, כן? הייתי בול בן 20. כאילו, באותו יום חגגו לי יום הולדת במחסום, עם הידיעה הזאת. אף אחד לא חשב שאנחנו במלחמה שתיקח 33 יום, אוקיי? אף אחד לא חשב שצריך לכבוש את דרום לבנון. להפך, הייתה הגדרה, נעשה הכל לא להגיע למצב הזה. וואי, וואי, איזה יופי. לבנון, מבחינתי, אני חושב כמו רבים מבני דורי, זה אירוע שהוא אירוע ביטחוני יותר מאשר מדינה סמוכה. לא ידענו כלום על לבנון, פתאום היא התעוררה. אנחנו מבחינתנו רואים את השטח, רואים את הקטיש, זה פעם שצריך להפסיק את זה, זה מאוד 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 פשוט, כאילו, יש לחימה, אנחנו נלחמים. אני הייתי בצוות ג' זה צוות מפה, היה את הטען שהוא אמי, זיכרונו לברכה, את התותחן עידו, זיכרונו לברכה, המפה היה שי, גם, שנהרג, והנהג אדם. אחרי שנים של הקזת דם בלבנון, ההנהגה הישראלית חוששת מהסתבכות נוספת. במשך שלושה שבועות, כוחות הקרקע פועלים בצורה מוגבלת בדרום לבנון. ומטוסי חיל האוויר ממשיכים בהפגזות. المذبحة المروعة في بلدة حولة التي سقط ضحية القصف الإسرائيلي المتعمد سقط فيها أكثر من 40 شهيدا اننا محتاجون اليوم قبل الغد في الواقع الى موقف عربي موحد وحاسم ان عروبتنا في لبنان غير مشروطه وليست بالارغام לעולם בבקשת עזרה ועוד היא שבויה בידיו של חיזבאללה וזה מבטיח לאנשיו שהניצחון קרוב הוא מגביר את קצב שיגור הרקטות על ישראל ל-160 ביום יותר מ-10 טילי קטיושה נפלו היום בנערים חיפה ספגה היום את הפגיעה הקשה ביותר שוב מתח מסיבי על אצבע הגליל 12 חיילי מילואים נהרגו הבוקר סמוך לכפר גלעדי מפגיעת טיל ישיר זה היה המחזה הכי נורא שראיתי בחיים ובינתיים, הדיונים באום על תנאי הפסקת האש נמשכים. הפסקת אש כלשלעצמה, אם היא נעשית, מבלי שאנחנו מוודאים שהיישום הוא יישום מלא ומוחלט, זה עלול להחזיר את האזור כולו לאותו מצב שבו לאחר תקופה קצרה. בשטח זה המצב הכי גרוע שיכול להיות. יושבים לך חיילים, בסדר גודל של 20,000 חיילים, הרבה מאוד כלים, הרבה מאוד טנקים יושבים לך בשטחי כינוס, הם כבר מוכנים, זה קפיץ. הקפיץ הזה עכשיו צריך לעוף קדימה. ידענו כבר שאין כאן איזה אקורד סיום דרמטי, תמונת ניצחון צבאית, ולכן תמונת הניצחון הייתה צריכה להיות במועצת הביטחון. ביום שישי אני קם בבוקר, ומתברר שהשגריר באום שלח לנו את נוסח ההחלטה,
התברר שאין שום קשר בינה לבין נוסח ההחלטה שדנו בו כל הערב. פתאום הבנתי שאני מוכרח פה ליצור איזשהו דבר שיזעזע ויחזיר אותם למסלול. בעוד ישראל וארצות הברית דנות על פרטי הפסקת הלחימה, צה"ל מקבל פקודה להיכנס לעומק לבנון ולחצות את נהר הסלוקי. רק 60 שעות עמדו לרשות ישראל כדי להשיג תמונת ניצחון ולהכתיב את תנאיה במסע ומתן להפסקת האש. עשרות אלפי לוחמים נכנסו לקרב מול לוחמי חיזבאללה שהתכוננו היטב לקראתם. שטיל חודר לטנק, אז יש דממה. דממה, שקט מוחלט, ואז צרחות מאוד חזקות. אני זוכר ששמעתי את הצוות צורח, צורח מכאבים. אני זוכר את הטען שהוא, מהפיצוץ, כל העדף עף עליו. אז הוא היה שרוף לגמרי. כאילו, אני זוכר שאת הפנים שלו מאוד צרופות. ואז התחלתי להרגיש את העשן נכנס. בגלל הפיצוץ פשוט כל הכוח נפל, אז היינו כלואים גם בפנים. ואז ניסינו לפתוח את זה בצורה ידנית, את הצריך, לא הצלחנו. ואני זוכר איזה רגע שפשוט הסתכלתי עליו ופשוט הבנו שאנחנו לא נמצאים פה. פשוט הסתכלנו אחד שני, לא דיברנו, פשוט חיכינו, כאילו. זו הייתה תחושה שאתה מחכה. מחכה למה? למות. אני מצטער על כל אחד שבהוראה שלי נשלח למקום שהוא לא שב ממנו. אני לא מתחרט על אף החלטה. תמיד הקורבנות הכי ששוברים את הלב זה אלה שנהרגים בשעה האחרונה של המלחמה. למזלנו, התותחן שהוא נשרף בפנים כולו, צריך לפתוח את זה, לא יודע איך. תפסתי את מי שהיה איתי, וכולם היו פצועים. ופשוט לקחתי אותם והתחלנו לרוץ. מאוד קשה לי להגיד שזה היה מיותר, כי מעל 30 משפחות שכולות מקשיבות לזה. אני הרבה זמן נמנעתי אפילו להגיד את זה בגלל המשפחות השכולות. קרב האחרון. כן. אחרי חצי שנה שחזרתי לפלוגה, אתה מסתכל על אותם אנשים וזה אנשים אחרים. ואז אתה משווה את זה לחבר'ה הצעירים שמגיעים, אתה רואה את הרעל אצלם בעיניים, ואתה רואה את החבר'ה הוותיקים, אתה רואה את השינוי הזה. התחושה של האובדן. זה מלווה, ואתה מבין שזה פשוט לא שווה את זה. 33 חיילים נפלו בקרב האחרון על הסלוקי. חיזבאללה המשיך לירות רקטות ללא הרף על יישובי הצפון, עד לרגע שהפסקת האש נכנסה לתוקף, ב-14 לאוגוסט בבוקר. רב סמל יניב שיינברום, שנולד במלחמת לבנון הראשונה, היה החלל האחרון במלחמת לבנון השנייה. זו הייתה מלחמה תודעתית בסופו של דבר? לא, זו הייתה מלחמה. נגד חיזבאללה? בוודאי. מאוד מחיבה, מאוד מחיבה. כל כך כואבת שהם רק כשהם חושבים על זה, הידיים שלהם קופאות והם לא רוצים להיכנס עוד פעם לאימות איתנו. זו עובדה. It was a war where Hezbollah declared the divine victory, but no one felt the victory because everything was damaged, everything was destroyed. More than 1,000 people died. But they still declared the victory. A lot of houses were damaged, a lot of buildings were damaged, people lost everything. And they still declared it a divine victory. That's what they do. Everything is a victory as long as their leadership is still alive, as long as they have at least one soldier capable of carrying a gun and shooting at Israel, it will be a victory. It doesn't matter what people lose. It doesn't matter how many people die. It doesn't matter. It will always be a victory. And the difference is that now people are starting to realize this.
Après 9 ans de guerre, Hezbollah, il n'est pas la même. Il a perdu des milliers, des milliers, des milliers. Même, il a perdu ses crédibilités au niveau de ses entourages chiites, dans son communauté chiite. On doit tourner la page, construire une étape historique. On peut créer maintenant, nous sommes vraiment devant une opportunité en or pour créer un nouvel avenir pour nos enfants et les générations qui viennent. הסיפור של לבנון הוא סיפור על יהירות ובורות, על פנטזיות של שליטה, סיפור על שאיפה לכוח ועל מנהיגים שלא יודעים את מגבלות הכוח. הנוצרים, השיעים, הדרוזים, הישראלים, הסורים והפלסטינים. כל צד מספר לעצמו סיפור שונה. כל צד ישלה את עצמו שהוא ישליט סדר חדש בלבנון. וכל ניסיון הפך למלכודת דם. עשרות שנים אחרי שעזבנו את לבנון, ולבנון לא עוזבת אותנו. הפנטזיה של מנהיגים, הרוצים הכל או לא כלום, מאיימת לחזור. והקליידוסקופ הלבנוני ממשיך להסתובב. Regardless what's happened during all those years of war, President Mitterrand called that frontiers of blood, the borders of blood. The Lebanese people proved a kind of resistance, moral resistance, national resistance. And we are still there. Lebanon is still there. The Ottoman left, the French left, the Syrians left, the Israelis left. At one time, also, the Iranians will be obliged to consider that their adventure in Lebanon should also end. Lips and